אם אתם לא נותנים סאב ולייק ומפעילים את הפעמון תוך 3 שניות, זה מה שיקרה לכם. נו! צא! צא! הלאה! מה זה? ראיתם? הוא עושה פינגווין! הלאה, מרקיניוס, דוחף לך שדו, אחי? אתה הבן של אלוהים. בואו נראה. אני מקווה לפתוח 12 חבילות. יאללה, פנקו אותנו, אין לנו חלוץ, אי, אין לנו חלוץ. בבקשה, כסף לחלוץ, חבילה ראשונה, זה לא... אוקאוט, אוקיי. אוקיי, זה חבילה של קוויקסל, השכרה. זה לא הפוטמס, לא. אין ווקאוט. כן, גומס טוב, אפשר להביא איזה חלוץ במחיר שלו. יש לנו פה עוד בורד צרפתי, C-A-M ו... תקיר. בואו נראה מי יצא, יצא מנה, קזמירו, וראטי, ברנרדו סילבה, מרטינז, הזר, טוררה, נני, רודריגס, סאנה וגולבין. יאללה, בואו נפתח את אלה. בוא נגיע 1200 לייקים. הופה, ווקאוט, תנו לי את החדש. לא, זה לא החדש. אפילו פה אתם לא זורמים אותי. אפילו פה יוצא לי הווקאוט הכי גרוע במשחק. גם המשחק עצמו זבל וגם פה. אנחנו קונים חלוץ, אבל תמיר. אוקיי, כחול, זה בטח איזה מישהו חרא, ברזילאי. ידעתי. איי איי איי, איזה טרול נודר. מה זה? תנו לי ווקאוט, אני לא מסתכל, תנו לי ווקאוט. תכבדו אותי. היה ווקאוט, נודר! היה ווקאוט. אובלק, יפה. לא יודע אם הוא נמכר, אבל היה... אוו! שתי ווקאוטים! ושוערים. אנדרסון ואובלק, הם נמכרים? יואו! הוא נמכר! יש! תהיו. יש לנו ווקאוט. עוד הפעם כחול. איי איי איי. אנגלי. CDN. כן, הווקאוטים הכי מגעילים יצאו לי עכשיו. שלוש ווקאוטים הכי מגעילים יצאו לי. איך קוראים לו? פרננדיניו? מי עוד? זה היה ווקאוט עכשיו? אני לא יודע. או! טריץ'! אוקיי! אני אקח את זה. 87 סאביץ'. אני בטוח שהוא לא נמכר. אבל... או! 90 אלף! אוקיי! עוד בורד, אוקיי. רייטבק... ו... 85! וואו! וואו! לא קיבלנו את הקלף החדש, אבל... עשינו זה 400-500 אלף. מצוין. למה, טווידי, יפה. נו! יאללה, יאללה. חבילות של 125,000. יאללה, יאללה, חבילה לשמונה. פליז, פליז פריים אייקון. פליז פריים אייקון. יש ווקאוט, חבילה לשמונה. אינפורם ווקאוט צון צלח. פורטוגל, רונלדו. מי זה? לופז 86, אוי ואבוי. אוי ואבוי. אוי ואבוי. משהו בפנים, לא, כלום. אוי ואבוי. אינפורם 86, אבל אני אשאיר אותו. נראה, אם הוא נמכר. עוד משהו בחבילה, משהו... לא, קוויקסל, קוויקסל. יאללה. יאללה, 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 יאללה. תנו לי עוד ווקאוט, תנו לי עוד ווקאוט. תנו לי עוד ווקאוט. אומייגאד. חבילה של 125,000. אני פותח את ה-100,000. אומייגאד. יו, הרבה 83 אבל. אתם יודעים מה? אני אתן לו עוד צ'אנס, עוד חבילה אחת של 125. טוב, בואו נקווה לטוב. תנו לי ווקאוט.
בבקשה, בבקשה, תנו לי ווקאוט. Oh my god! מה זה? Oh my god! פותח 100. יש. נו. צרפת, חלוץ, אמבפה, בבקשה. לא! תנו לי אמבפה! תנו לי אמבפה, מגיע לי! תנו לי אמבפה, מגיע לי! גריזמן, אלכסנדר ארנולד, בסדר. גומז, אני אחזיר אותו, אני אחזיר אותו בקוויקסלים. אני אחזיר אותו מטומטמים, אפשר להחזיר. יאללה, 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 יאללה. Oh my god. Oh my god. Oh my god. נו? נו? ווקאוט אחד שנמכר יותר מ-50? לא מאמין, לא מאמין. אשכרה קסטרו מקבל חולית וזה זה מה שאני מקבל. אימאלה, אימאלה, אימאלה. אבוי הולי, אבוי הולי, אבוי. יאללה, יאללה, עוד חבילה של 100. בואו נראה. איזה גנבות. הם גונבים אותי אשכרה בלייב, אני מת. הם אשכרה גונבים אותי בלייב. אימאלה. אני לא מאמין. לא מבין מה שאני רואה, באמא שלי. 83. אימאלה. תראו איזה ווקאוט יוצא לי. תראו איזה ווקאוט יוצא לי, אני לא מאמין. אני בשוק. שוק, נו, תביאו לי משהו טוב. זה לא טוב, זה לא נמכר, זה לא טוב. זה לא טוב. תהרגו אותי, זה לא טוב. זה לא טוב. אין, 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 אין. שאת אם אתם לא עושים סאב אחרי דברים כאלה, אני אוכל תסביך. תעשו סאב ולייק, כל מי שפה. מה שקרה, חבילה האחרונה. יהיה פה ווקאוט, אבל... יש. דגל טוב, בבקשה, פורטוגל. צרפת. יש! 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 Let's go! יש! יואו, נרגעתי. יש! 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 אוף! אם לא הייתי מקבל אותו. אם הייתי מקבל לפורט, אימאלה. אימאלה אם הייתי מקבל לפורט עכשיו. יש! יש, אלוהים! צ'אט, בוא נגיע ל-2,000 לייקים. מאחיה תותח. ווקאוט נודר! הרי! הרי קיין! חשוב! חשוב הרי קיין! כמה? 50,000 הוא נמכר! ופיצי! אורי טיפ 2 דולרים, אחמד אוהב אותך, אין כמוך אחמד מדד.
תמנון! הבנתי. יאללה, חבילה שלישית 125,000. בוא נראה אם זה ווקאוט. אני לא מסתכל, לא מסתכל. ווקאוט? אני לא מאמין.